אביב 401, מבקש את כל הכוחות הרלוונטיים לזירה. קיבלתי, תודה לך לך. חלמתי שיש לנו בן קטן, עם טלטלים כמו שלך. ילדים בגילה מעשנים, שותים אלכוהול, עושים סקס. תקים את התחת שלך וטוסי לאוטו עכשיו. אני פה עם חברים. עזוב אותי, מה נראה לך? היי, די, די, תפסיק. תתעוררי, אני אומר לך מה קורה בחוץ. החשד, סין משטרה, יטריד נערים מינית. שמע, אני מרגיש שגילו איזה סוג של מתיחה. נפלו על השמיים, זה לא מתיחה. אתה יודע שעוד מהתקופה שהיית קצינור יש לנו שמועות לגבי עבירות מהסוג הזה? כלפיי? יהיה בסדר. נכון שיהיה בסדר? אמרת שעודד, אם נגעתי או לא נגעתי? זה יכול להחלים, יש דברים שלא יכולים להחלים. בסופו של דבר, זה רק החיים שלך. זה מה שאני אומר לעצורים שלי. בלעדייך אין לי כלום, את יודעת את זה. את החיים שלי. מה קרה? תן, תן לי לשכב, תן לי לזוז. אני לא יכול להיות בלעדייך. את צריכה להבין שמרוב שאני אוהב אותך, אני עושה את זה.